שלום, בוקר טוב, זה אבי עמית מחדשות 10. אתה רוצה להגיד לי מה, לאן להגיע? אני שמה חשוב, ואני בא לשם עכשיו. זה החדר שינה? כן, חדר שינה פשוט, רגיל, עם ארון, לבגדים, ול... תראה. וואה. ברגע שיצאתי מהבית של ההורים, אני ידעתי שזה משהו שיצמח אצלי בבית. הוצאנו מפה את, את כל התליה, שמנו את החמודות האלה, לשמור עליהן, אחרי זה הן שומרות עלינו. הוא קטן, הוא פה כמעט חודשיים. אם אתה רוצה השפעה יותר על הגוף, אתה מחכה איתו הרבה זמן. אם אתה רוצה השפעה יותר בראש, יותר אפליפטינג, אתה כותף אותו כמה שיותר מוקדם. הנה, תאריך. כבר שנים שגולן, בחור צעיר מהצפון, עוסק בחקלאות ביתית. אור, רוח, מים. בעזרת ניאון, תרמוסטט, מאוורר ומדבקות הלו קיטי, הוא מגדל בין מגירת התחתונים לזו של הגרביים 9 עציצים של קנאביס. אלה דיסקיות שלחו מאמסטרדם וניו יורק, פאוור דיזל. זה הגיע לך בדואר הביתה? מגיע, כן. זרעים? במעטפה. זה מה שגידלת שם? יש זנים, זנים לך מוטיבציה. רצון להתחיל את היום ולעשות דברים. נורא חשוב לך להגיד שאתה לא שוכב פה מסטול על הספה כל היום. ממש לא. אחרת מי ישלם חשבונות ומי ילך במקומי לעבודה ומי חיה במקומי? גדלגו אותי עם פושים ואנסים ורוצחים וגנבים. שאני לא פוגע באף אחד. שחיתות קשה, פשיעה מאורגנת, אלימות משתוללת, הרבה מאוד עבודה יש למשטרה שלנו. אבל יותר מ-20 אלף תיקים נפתחו רק בשנה שעברה על, קחו איזו שאיפה קלה, שימוש עצמי בקנאביס. בואו ננסה להיות עדינים, זה בזבוז אנרגיה שאין כדוגמתו. זה פשוט טיפשי. כל המערכת הזאת, שוטרים, חוקרים, פקליטים, שופטים, סוהרים, עולה למדינה בכל שנה 700 מיליון שקל, שנועדו למלחמה בסכנה האמיתית לשלטון החוק בישראל, הקנאביס. כולם שרויים באיזו צורת חשיבה מרובעת ומאוד מפוחדת בעיקר. אני רוצה לדעת אסמך מה את עושה לי חיפוש. אני רוצה לדעת אסמך מה. בתוך פחות מ-24 שעות עצרו אותם 3 פעמים לחיפוש גופני. אסמך מה את עוצר אותי ככה בחור. השוטר מציר שהחשד הסביר הוא שהבחור הלך מוזר. מה אתם מפלים אליי באמצע רחוב? אין לכם בושה? אני הולך לעבוד. תקשיב, זה לא קשור, לא הולך לעבוד, לא הולך לעבוד. למה אני, למה הם לא? מה, בגלל שיש לי שיער זה, לא מסופר? חבל שאתה לוקח את זה למקומות האלה. אני לא מאשר לך לחפש לי באוטו. לך תתלונן. אז בוא לתחנה, ואני אתלונן עליך בתחנה. אני לא מאשר לך לחפש לי באוטו. לא מאשר לך. אנשים יושבים בחוף הים ובאים להם שוטרים, מתחילים לחטט להם בתיקים. על מה? בן אדם לא פגע באף אחד. למרות שמפכ"ל המשטרה דנינו הכריז לאחרונה בריאיון חג חגיגי, שלא מעניין אותו מי שמגלגל ג'וינט במרפסת. נדמה שאת השוטרים שלו עדיין מאוד מעניין. רדיפה אחרי אנשים שמאשים ג'וינט, זהו. תראו לדוגמה את כתב האישום החמור הזה, שהוגש עקב תפיסת סם מסוכן מסוג קנאביס, במשקל 0.0935 גרם נטו, להלן הסם, להלן פחות מעשירית הגרם. מדינת ישראל היום עומדת בשורה אחת עם הונגריה, רוסיה ובולגריה מבחינת מדיניות הסמים שלה. מדינות המערביות המתקדמות כבר הפכו את זה, גם אם לא לגלי, אז עשו איזשהו מהלך של אי-הפללה. אי-הפללה היא המודל המקובל כיום ביחס לקנאביס. מהותה של אי-הפללה היא למעשה עצימת עיניים. זה לא חוקי, אין לגליזציה מלאה, אבל אם אתם ספרדים, הולנדים, גרמנים, בלגים, אוסטרלים, שוויצרים, ארגנטינים ועוד, שימוש עצמי בקנאביס הוא הבעיה שלכם בלבד. Portugal is technically the first country in the world to decriminalize all drugs including marijuana. Crime is down there, teen use is either down or stable. ולא רק בפורטוגל, בקולורדו הלכו בתחילת השנה את כל הדרך עד לגליזציה מלאה. This is the most beautiful amphitheater on earth. Everything about Colorado is better with a little bit of weed. התוצאות הראשוניות יש לסייג צריכות לעניין את קובעי המדיניות גם אצלנו. בדנבר נרשמה, כך על פי ה-FBI, ירידה של 10% בפשיעה. 60 מיליון דולר נותרו בקופת המדינה
במקום לממן את מעצרם של 10,000 אזרחים, 12 מיליון דולר, נכנסו לקופת המדינה ממיסוי מוצרי הקנאביס החוקי. In a downtown warehouse, Norton Alvarez is showing me his field of dreams. He's riding the wave of Colorado's cannabis boom. מאורי זוהר במציצים, דרך חומר טוב של יונתן גפן ועד מפלגת עלי ירוק, הקנאביס תמיד היה כאן, נאבק על מקומו. אבל אז באה הגדר בדרום, עצרה את ההברחות מסיני, תקופת היובש הביאה עלייה חדה במחירים, ביחד עם מחאת האוהלים של דפני, נולדה בפייסבוק גם התנועה למען הלגליזציה. תזוז קדימה אליי רגע, רק עם הגוף. יפה. מה מותר ומה אסור במהלך עצירת רכב? השוטר לא יכול לקיים לכם חיפוש ברכב, אלא אם כן יש לו חשד סביר. מדירה קטנה בתל אביב, מפיץ ברשתות החברתיות העורך דין הפלילי פרץ את המדריך המלא לצרכן הקנאביס הישראלי. קנאביס זה לא סם מסוכן, נקודה. לא רק שהוא לא סם מסוכן, מוכח עם תועלת רפואית ענקית. איזה ראיות יכולות לשמש לחשד סביר? לצערי, החוק קורא את ההגדרה חשד סביר די עמומה. מאות אלפים נתנו דין, לפעמים גם ריצו מאסרים בפועל, בגלל שהם צרכו את הסם הזה לצריכה עצמית. לא רצו להפריע לך, לא עבריינים, לא עושים שום עבירה חוץ מזה. לא נוסעים מהר באוטו, לא נוסעים בלי חגורה, עומדים בתור יפה, עוזרים לאישה לעבור את הכביש במכולת, הכל, עושה אותם יותר סובלניים, עושה אותם יותר טובים עם הילדים שלהם, עוזרים להם, פותר להם כל מיני בעיות, יכולים לשבת ולקרוא ספר פתאום. למה אני צריך להסביר לך כמה דברים זה עוזר לי? ואתה בא להגיד לי עבריין, עבריין, בוא תסביר לי אתה למה לא. יש איזה אירוע חגיגי במהלך היום ומציעים לי כוס יין, אני אומרת, אני מצטערת, אני לא שותה בשעות העבודה, זה סם מסוכן. ואת אלה שמשתמשים בשעות הפנאי, בערב, בבית שלהם, באופן שברור לכולם שהוא לא מזיק ואין איתו שום בעיה, אלה הופכים לעבריינים. גם לגליזציה עדיין מצריכה מאבק. הצעת החוק שהגישה חברת הכנסת זנדברג קובעת ששימוש עצמי או חברתי בקנאביס בכמות קטנה לא יהיה עוד עבירה פלילית. כנסת ישראל מספיק ליברלית בשביל להעביר הצעת חוק כזו? הציבור מוכן לשינוי הזה. האם הכנסת מוכנה אליו? זאת לא תהיה הפעם הראשונה שהפוליטיקאים, נבחרי הציבור, הם קצת מפגרים אחרי הציבור עצמו, הם קצת יותר איטיים, אבל אני מאמינה שגם לכאן, גם לבית הזה זה יגיע. אתמול כשהשוטר עצר אותי, לא הייתה עליי את התעודה, אבל סיפר אותי לו עליה. זה רישיון שאני הנפקתי לעצמי לגדל, לצרוך ולהחזיק קנאביס בהתאם לרצוני החופשי ובכמות שאני רוצה. רישיון לגידול, החזקה וצריכה של קנאביס, אני החתום אתה מאשר ומרשה לעצמי לגדל, להחזיק ולצרוך קנאביס בהתאם לרצוני החופשי. עמוס סילבר, אולי פעיל הלגליזציה הנלהב ביותר בישראל. אני מחלק אלפי זוהים למאות אנשים, גם עכשיו יש לי קצת זוהים עליי. אני לא רוצה להסתיר. את מה שאני עושה, ועשיתי 15 שנה בשקט, אני עכשיו עושה בגלוי. למה? כי אני הבנתי שאם אנשים יעשו את זה בגלוי, החוק הזה יתמוסס לבד. לאחר שנתפס, מגדל בביתו הציץ, מוכר קנאביס לשוטר סמוי, הוגש נגד סילבר כתב אישום באשמת סחר בסמים. אני מצדיק סחר. המצדיק סחר? ודאי, כמו שאמרתי לשופט. אני לא מתבייש בסחר שלי, אני מצדיק אותו לגמרי. אז הוא אמר לי בכעס גדול שהוא יכול לשלוח אותי ל-20 שנה בכלא, וכנראה אני לא מבין את החומרה של המעשים שלי. התשובה שלי לזה הייתה ועדיין מאוד פשוטה. אז תשלח אותי ל-20 שנה בכלא. מוכן לשבת 20 שנה רק בשביל המלחמה האידיאולוגית שקנאביס זה משהו שכולם זכאים לו? כשאתה מציג את זה ככה זה נשמע מאוד קטן, אבל... לא, זה לא קטן, זה... לא, זה נשמע מטרה קטנה ומחיר כבד על מטרה קטנה. אני לא רואה את זה ככה. אני לא יכול לגדל לעצמי, אני לא יכול ליצור חופשי, אני צריך לחיות בפחד. זה סוג של עבדות, אני לא חייב, ואני לא חייב לאף אחד דין וחשבון, אני צריך לשקר לגבי מה שאני עושה. אבל עמוס, זה רק קנאביס. זה לא מהות החיים. נכון, זה רק קנאביס, אז שהמדינה תעזוב את זה. וזה אולי הטיעון המרכזי ביותר של תומכי הלגליזציה. מדובר בעבירה הפלילית היחידה ללא כל קורבן. כל העבירות הפליליות כרוכות בגרימת נזק לאחר, למדינה, לחברה, ורק כאשר מדובר בקנאביס,
נכנסת המדינה לתוך מערכת היחסים של אדם עם עצמו. מדינה עושה מאמצים כבירים כדי להפחית את אחוזי ההשמנה. היא מתערבת במה שקורה בין אדם לתוך הצלחת שלו. למה זה לא בסדר שהיא תנסה למנוע מאנשים לצרוך קנאביסים לשיטתה? אתה שמעת פעם על הפללה של מישהו שאכל משהו עם יותר מדי שומן? שיש בזה היגיון לפי דעתך, זה מעמיס על מערכת הבריאות אחר כך, משלם המיסים אחר כך, מקדונלד, תסגור את מקדונלד. כמה זה עולה למשלם המיסים? אתה יכול להגיד לי אם הבן אדם הזה לקח עכשיו ציפרלקס, אם הבן אדם הזה לקח אקמול? מישהו יכול להגיד? מישהו יכול להגיד מי עצבן את האישה הזאת עכשיו שהיא צועקת בטלפון? אי אפשר, בסוף זה רק דבר אחד, תהיה אחראי על עצמך, ואל תיקח מאדם את החופש בשביל להגן עליו.